יש מי שמחכה, ריקוד מעגל. אנחנו מתחילים עם רגל ימין לכיוון ההתקדמות בצעדות חילוף. ימין, שמאל, ימין, שיוף. שמאל, שתיים, שלוש, שייף. משקל. לאחור, סיכול פנימה, סיבוב ארבע. כאן אנחנו ממשיכים ברגל ימין חילוף שתיים לפנים ופונים. שתיים לפנים, פונים ארבע. לאחור, שתיים, אחת אצבעות. צ'אצ'ה בשמאל, כפיפה בימין על קו המעגל, סיבוב ימין שלוש ארבע. בואו ניקח יחד את שני החלקים, שתי הקטעים, החל ברגל ימין, ימין שתיים שלוש שייף, שמאל שתיים שלוש שייף, משקל. לאחור למרכז, סיכול, סיבוב ימינה. חילוף ימינה שלוש ארבע לאחור, אחת נקודה בשמאל צ'אצ'ה, כפיפה, סיבוב ימין שתיים שלוש ארבע. כאן אנחנו עושים ימינה הצידה כשהפנים למרכז, ופה אנחנו עושים תנועה כמו של גלים עם הידיים. ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין פנימה, משקל, ויוצאים החוצה. אחת, שתיים פונים, ונכנסים פנימה ארבע. בואו נעשה יחד. ימינה, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, משקל, שתיים. יוצאים, שתיים פונים, ופנימה בשמאל ארבע. עושים אותו דבר פנימה, ברגל ימין והצידה שמאלה, פנימה, שתיים, שלוש, ארבע, שמאלה, ופונים שוב החוצה. עכשיו שימו לב על ימין ציר ותימני בשמאל עם פנייה. לא עושים חזרה, אלא עושים ציר על ימין ופונים בשמאל, הנה בדיוק. בואו נעשה יחד את כל הקטע יחד, ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל. פנימה, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, ויוצאים ציר על ימין, תימני בשמאל. נהדר. כאן אנחנו עוברים לחלק האחרון למעשה, ברגל ימין עושים פנימה ציר על ימין, ציר עם סיבוב, בציר תימני בשמאל. ציר ימין, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, פנים למרכז המעגל. יחד, שלוש, וציר על ימין, תימני בשמאל, ציר חזרה שלוש ארבע. פנים למרכז, משקל. ימין, שמאל לאחור, שמאל ימין לאחור, וכפיפה בימין לאחור ושתיים. ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. פנימה ימין, שתיים מלא על ימין, תימני בשמאל, משקל שמאלה, יוצאים חילוף שלוש ארבע, סיבוב שתיים, שלוש ארבע, וזה בעצם כל הריקוד. הפזמון חוזר שוב. בואו נעשה את כל הפזמון על למרכז המעגל, ציר על ימין. ציר, אחת, שתיים, שלוש, משקל, שתיים, שלוש, ארבע. ימינה, שתיים, שלוש, שמאלה, שתיים, שלוש, ימין לאחור. פנימה, שתיים, עלה, תימני, משקל, חילוף, סיכול, סיבוב, ושוב פנימה ו. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, משקל. שלוש, ארבע, חמש, שש, פנימה, שתיים, עלה, וחילוף סיכול, נהדר. הריקוד נרקד שלוש פעמים. בפעם השלישית שהריקוד נרקד, אנחנו עושים את החלק הראשון, אנחנו עושים את החלק הראשון בלי עגלים, בפעם השלישית שהריקוד נרקד, ומיד נכנסים לציר, לחלק הזה, ובסוף עושים עם עגלים, ככה בעצם מסתיים הריקוד. אז בואו ניקח את זה במוזיקה, בבקשה. וקיוויתי שבבור נסתר שוכנת אמונה, וברגע האמת היא תתגלה, ולרגעים נראה כאילו מבטרת, ואז שוב היא עדיין שם. והגלים שסוחפים אותך גבוה מאי פעם, ונראה כאילו אין להם מקום, ביבשה שמאיימת לטבוע, ומה איתך אני עדיין שם. ויש למעלה אבא שאוהב אותך ומחכה רק לך, מתי תגיע תתקרב ותייחד אחד למעלה שאוהב אותך ומחכה הוא רק
לך מתי תגיע תתקרב ותתחבר אליו והחזק והשורד נלחמים שניהם על חייהם על אושרם אולי יבוא ואין מציל שמידך אותך יושיע אבל יש מי שמחכה שתחזור אליו הביתה למקומך ותחזה בו במבט של בלעה ותבין אז בעומק נשמתך את החיים ואיך כל זה קורה ויש למעלה שאוהב אותך הוא מחכה הוא רק לך מתי תגיע תתקרב הוא תייחל אליו ויש אחד למעלה שאוהב אותך הוא מחכה הוא רק לך מתי תגיע תתקרב ותתחבר וידו מכוון את עתידך וקורא לך דע לך בני שגם היום אני אביך לצדך